השחיתה מאת חיים נחמן ביאליק נכתב בעקבות פרעות קישי יניב ברוסיה ב-1903 וברוח הטראומה של ביאליק בעקבות האירועים. לכן על השחיתה הוא שיר מלא להתורגש, אך הוא אינו רפלקסיבי ואינו מציע תובנה מסוימת לגבי האירועים אלא רק מוסר תחושות לגביהם. הדיוק המאפיין רבים משירי ביאליק אינו נשמר ומבנה החריזה של על השחיתה שונה משירים אחרים של ביאליק בכך שבכל הבתים אין חריזה של השורה השישית. הכותרת של השיר על השחיתה היא אירונית משום שהיא מרמזת אל הברכה הנאמרת ביהדות לאחר השחיתה. אך כאן הכוונה אינה לבעלי חיים שנשחטים אלא בני אדם. על השחיתה פותח בביקורת חריפה כלפי האל ובשאלה האם הוא בכלל קיים, ואם הוא אכן קיים. כיצד הוא מנהל את העולם שלו באופן שגורם לפרעות כאלו להתרחש? ביאליק פונה אל השמיים אך יש בפנייה זו משהו חסר תוחלת? ריק ומטריס ויותר מכל חסר אונים, כי גם השמיים הם חסרי אונים וקיומו של אלוהים בעבור ביאליק מוטל בספק. בבית השני של על השחיתה פונה ביאליק אל התליינים עצמם ומתאר את המאורעות. סדרו של העולם הופך להרג ורצח של יהודים, וכל מקום הוא איגר דום. דמם של היהודים הותר וכל אחד יכול לפגוע בהם לאחר שאלוהים נעלם ואינו יכול עוד להגן עליהם מפני השחיתה. דם מהווה מלמנחה בבית השני של על השחיתה והוא למעשה הערך שלהם. בבית השלישי של על השחיתה פונה ביאליק בכדי לדבר על צדק שמגיע שנים לאחר האירוע שהוא אינו צדק כלל. שכן צדק בעבור ביאליק הוא צדק שמתקיים בזמן אמת. זדים הם רשעים של פשעיהם אין כפרה. כל הבית השלישי של על השחיתה מבטא זעם עצום בעקבות מה שהתרחש. בבית האחרון של על השחיתה ביאליק אינו מתפייס והזעם שלו מגיע לשיא עם הרצון העצום בנקמה. לסיכום, על השחיטה הוא שיר אמוציונלי ביותר המתחיל מביקורת כלפי האל, ביקורת כלפי אנשים שביצעו את המאורעות והרגו את היהודים, זעם על עצם קיומם של האירועים ולבסוף רצון יוקד בנקמה. אלו רגשות פשוטים, אינטואיטיביים, הבאים לידי ביטוי אצל ביאליק בית על השחיטה בעוצמה רבה.